מדינה הוא אדם שמעיד על עצמו שהוא עשה עבירה, יש לו גם אינטרס לתת את זה כדי לקבל עונש מופחד, ולכן הוא מראש גם נחשב חשוד גם בעיני המדינה והצביעה, ולכן העדות שלו לא מספקת וצריך לחזק אותה עם ראיות נוספות. וברור שהריבוי העדים והמחיר הזול שחלק מהעדים יוצאים מעורר שאלות נוקבות, שכאשר העדויות תיפתחנה ונדע על מה שולם המחיר הכבד הזה של להוציא אנשים כאלה בלי עונש, יהיה דיון ציבורי. לדעתי הדיון הציבורי כבר מתחיל, כי אביעד הכהן, פרופסור אביעד הכהן ביקש לפתוח את כל רשימת עדי המדינה של המשטרה ומה נתנו וכו', וזה מאוד מעניין. אז הבת של ארדן יכולה להתחתן עם עד מדינה או ש... אני לא יודע, אני לא יודע מה הבעיה זה, אבל אחרי ההלצה, כן. העיקרון הוא עיקרון נכון, אבל, זאת אומרת, עד מדינה הוא לא... הכרחי גונה כבר לזה, בית המשפט העליון. הוא יש לו אינטרס, ולכן עדות של עד מדינה כשלעצמה מחייבת עוד ראיות נתמכות. אם עד מדינה מביא הקלטה או מביא מסמך, זה כבר סיפור אחר בעניין הזה. אבל זה ש... גלעד ארדן הוא שר המשטרה, הוא לא רק פוליטיקאי. ועד היום הוא שמר על שתיקה, ואני חושב שהשתיקה הזאת הייתה נכונה, במיוחד בחקירות של אישי ציבור. הוא פה כבר מתחיל להיסחף, אני מקווה שזאת הפעם הראשונה. אני אומרת... עד שהוא מתראיין אצלי עכשיו, אתה אומר לו, אל תתראיין. היה כתוב בגלץ. הוא התראיין אצלכם. כן, אני הולכת להגיד את זה. מעט מדי, מאוחר מדי. השר ארדן במשך חודשים לא פתח את פיו בנוגע לענייני המשטרה בתקופה ששערוריה רודפת שערוריה, ואנחנו מדברים על אלשך שמתבטא על חוקרים שנשלחו לחוקרי ראש הממשלה, אנחנו מדברים על ריטמן, אנחנו מדברים על רפק צדיק שפשוט עולמה נחרב, וארדן שתק במשך חודשים, ומה שהיה עכשיו... יש עוד קצין משטרה שעולמו נחרב, כן, זה לא רק הוא, כן. בתוך הסיפור כן, הזה. כן, עכשיו, אני גם שמעתי את הרעיון עם קלמן, וקלמן שאל אותו על הכישלונות בעניין ריטמן של המשטרה, ואני חושבת שהוא התחמק באלגנטיות מהשאלה הזאת, הוא לא כל כך רוצה להתייחס לעניין ריטמן, ולדעתי זה... הבאת לקלמן את הכדור. ששר התייחס לחקירות? תראה, שרי הליכוד למדו ברבות השנים שיש שני תפקידים שכדאי מאוד לא לקחת אותם עליך. אחד, שר התקשורת, תחת נתניהו, והשני זה שר לביטחון פנים כשנתניהו נחקר. זה אוילי מיצרי ואוילי מיוצרי, יצרי זה רוני אלשך, יוצרי זה נתניהו, לא טוב זה ולא טוב זה. איך שניהם הוא עשה? יש דבר אחד שאי אפשר להתעלם, אני חושב שזו תחושה שעדי המדינה קיבלו את ההסכם שלהם לפני שהם נתנו שום דבר. איך אני יודע את זה? אומרים שניר חפץ עכשיו הולך להיחקר שלושה שבועות. זאת אומרת, לא עשו את ההסכם עם מדינה, עשו איתו ראשי פרקים. מה זה ראשי פרקים? עוד לא יודעים שהוא... ראית מה את ההודעה של המשטרה? כמו שאמרתי, הכי מצחיק, טרם נמסר, אני בחיים שאני אומר את מדינה אחד מאחד מעדי המדינה, אחד שאני מכיר דיבר עם אחד מעדי המדינה, ולפחות לפי אחד מעדי המדינה האלה, אין שם איזה משהו בלתי אפשר. אוקיי, תן לי את הציוץ הבא, אני חושב שזה... הציוץ הבא, בבקשה, תעלו לי את הציוץ הבא. הציוץ הבא מגיע היום בעקבות כותרת מהדברים שאומר, מה שאומר אלשך. כדאי שכל אדם, אתמול, בכנס, ייזהר מנהגו מהמזכירה שלו בהקשר של אישי ציבור. ואני טועה, באמת, אני באמת טועה, זה ציוץ של שמחה רוטמן, וגם אני התייחסתי לזה. הוא כותב בדיוק, כאילו, על גופים שבהם כל אדם הוא מלשין. עכשיו אני שואל אותך, קלמן, ברור שאנחנו צריכים סביבה נקייה ונקייה משחיתות. אבל ברגע שאתה אומר, אתה צריך להיזהר מהנהג ומהמזכירה שלך, אתה כאילו אומר, תשמע, כל נבחר ציבור הוא חשוד, קודם כל. הוא חשוד. למה כשאתה מדבר על מלשינים אתה מתחיל איתי? תתחיל עם יריב. קטן זה. סתם, באהבה. איזה רשע, אתה מבין? לא, הכל מצחיק. לא, תענה אתה, באמת. זה כבר עבר עלינו. לא, אבל באמת, הרי אתם האנשים של זכויות אדם, ובזה אני מעריך אתכם וכולי. אתם הייתם צריכים לצאת על דברים כאלה. זה מה שאנחנו רוצים פה? מדינה של מלשינים? המושג מלשן, שאתה מלשין על משהו, זאת אומרת שמשהו רע נעשה. אם אתה לא רוצה שילשינו עליך, אל תעשה דברים רעים. אבל יריב, חלק גדול מהדברים הפוליטיים, אתה יכול לבחון אותם בעין פלילית ובעין לא פלילית. יש רכילות, אני לא רוצה שאנשים שקרובים אליי יוציאו דברים רכילאים על לא יודע מה, וככה אני גם לא רוצה שאישי ציבור שהם יוכלו להתנהל, ויש מעשים פליליים. אבל בסדר, מעשים פליליים היום, מעשים חוקרים, ואם צריך, אבל להגיד שכל אחד ייזהר, אתה אוהב את זה? רוני אלשך נכנס לתפקיד שלו, והחליט שהוא מתנתק מהתקשורת, הוא לא נתן לאף אחד אחר לדבר על התקשורת, והייתה ביקורת עליו על העניין הזה. מהרגע שהוא פתח את הפה, לא הייתה פעם אחת שהוא פתח את הפה, ולא נגמרה בפיגוע. אז זה נדמה לי הוא סיכם, אתה רוצה לחרם וכתוב? בבקשה, תמשיך.